בטח, בגרמניה כבר הכנתי אותם. Gesundheit, danke, bitte. דודו, כבר דיברתי משפט שלם, אני לא צריך לתת עוד. דודי, אתה חייב לעשות את זה, נו. אפילו איתמר אמר את זה. איתמר לא מבין, כי אם היה בן 6 הוא כבר היה אומר את זה. גור, בוא תעזור לי! מאיה? רגע, אני בתור! לא, זימלה. זימלה, בתור! ביי, מאיה! בוינג, פרויקט בוינג. ילד, בוא רגע, אתה מאחר. הלו, זקן שלי, תתחפף! היה טוב, או צריך עוד פעם? That